בוקר טוב, פרשת ראה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. אומר רש"י, איזה ברכה וקללה? האמורות בהר גריזים ובהר עיבל, שזה נמצא איפה? כן, לא, אבל איפה נאמרו הברכות האלה? איפה? באיזה פרשה? בפרשת כי תבוא, נכון? אז רש"י אומר, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, ומה התורה לא מגלה לנו? לא מגלה לנו, מה עם הברכות, מה הקללות? אומר רש"י, תסתכל פרשת כי תבוא, שם אתה תמצא הרבה ארורים, הרבה זה, כל הדבר שנאמר ארור, נאמר ברוך במקומו. זה שיטת רש"י. אבל, בפשטות, התורה באה ואומרת לנו, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. לא כתוב, מה הברכה ומה הקללה? הרמב"ן הוא בכלל חולק על רש"י וכותב את הדבר הבא, פירושו כי אני נותן לפניכם דרך ברכה ודרך קללה, וטעם לפניכם שתבררו לכן מהן מה שתרצו, והודיע שתהיה לכם הברכה כאשר תעשו המצוות, והקללה אם לא תקיימו אותן. הרמב"ן הולך בקו אחר מרש"י. אומר, מסביר הרב יעקובסון של שעלבים, הרב יחזקאל יעקובסון, כותב שבאמת התורה לא באה ואומרת לנו, זה לא עניין של שכר ועונש פה. אם תעשה ככה וככה אני אתן לך ברכה, ואם לא תעשה ככה וככה יהיה לך קללה. אלא כשאתה בוחר דרך חיים של תורה, עצם החיים האלה שבחרת הם חיים של ברכה. וכשאתה בוחר חיים שאינם של ברכה, חיים שאינם שבדרך התורה, אתה גוזר עליך קללה. לפעמים ילד בא לאבא שלו ואומר לו, אבא, אני כבר גדול, תן לי לבחור. למה צריך להעיר הערות? למה צריך להחמיץ פנים? למה צריך כל הזמן למנוע ולהגיד לא? ומה התשובה לזה? כשאתה רואה את הילד עומד לפני סכנה, הוא רץ לכביש, ואתה רואה רכב מגיע, אתה רואה שהילד לא הבחין ברכב. מה אתה תעשה? אתה תתחיל לשאול בן כמה הילד? אם נמשוך אותו מהכביש או לא נמשוך אותו מהכביש? אתה לא נכנס לסוגיה הזאת של האם למשוך אותו או לא למשוך אותו מהכביש. מה אתה הולך? מושך את הילד, בין אם הוא בן 30 ויש לו חום גבוה, ובין אם הוא לא בן 30 ובין אם הוא בן 3. אתה מציל אותו עכשיו, אז צריך לראות איך עושים את זה. כשאנחנו באים, ודאי וודאי כשמדובר על סכנות רוחניות, צריך לראות שבאמת מדובר פה בסכנה רוחנית, שבאמת זה ריצה לכביש. אבל באופן עקרוני היה, יש ברגע של חוכמה, מכירים את ה... יש רגע של חוכמה. אז יש שני אחים שמדברים שם ברגע של חוכמה, שאחד התפקר, והשני דוס. אז רואים שם את השיח ביניהם, יש את איזה אחד שם שעושה למקמן, מנסה לבחון מה בצורה הומוריסטית, מנסה לבחון איפה הנקודות הקשות שביניהם, ואז הבן הלא דתי בא ואומר, למה אתה לא מקבל אותי כמו שאני? תקבל אותי כמו שאני, ומה התשובה? כמו שאני מקבל אותך, תקבל אתה אותי. ומה התשובה הפשוטה לדבר הזה? איך אני יכול לקבל אותך כמו שאתה, אם אני דואג לך ואוהב אותך? הרי אם אדם היה בא ומכוון לעצמו אקדח לרקה, ובא לראות, זה הרצון שלי, תכבד אותו. אני עכשיו רוצה לראות. אתה רואה בן אדם בא לקפוץ למים רעילים, הכל מורעל שם, הוא לא יודע את זה שזה מורעל. בוא נגיד אקדח זו דוגמה לא טובה, כי הוא יודע שזה הולך להרוג אותו.
אבל הוא הולך לקפוץ לבריכה, שאתה יודע שבתוך הבריכה, מלא מלא חיידקים טורפים. אז אדוני, אני רוצה עכשיו לקפוץ לבריכה, תקבל אותי, תכבד את הרצון שלי. מה אנחנו נגיד? אתה משוגע. אני לא יכול לכבד רצון, כשאתה שולח אותך לשאול תחתיות. נכון? בלתי אפשרי לכבד רצון כזה. למה הוא כן יכול לכבד את מה שאני עושה? כי לשיטתו, שמירת תורה ומצוות, זה לא מביא למוות. זה לא מביא למוות. יכול להיות שזה קצת חשוך לשיטתו, יכול להיות שזה משיגנרים, יכול להיות הרבה דברים. אבל זה לא דבר שמביא למוות. אז ודאי שאתה צריך לכבד את מה שאני החלטתי לחיות, את הדרך חיים שאני החלטתי. אבל שאני אכבד את הדרך חיים שלך? אתה קופץ עכשיו לתאום. אני רוצה להוציא אותך מהתאום הזו. אתה כבר קפצת לתאום. אני רוצה למשוך אותך משם. התשובה היא כל כך פשוטה. יש דרך שהיא דרך של ברכה. ויש דרך שהיא דרך של כללה. ואדם בוחר את הדרך שבה הוא רוצה לחיות. יש לנו בחירה חופשית בעולם הזה. אבל אנחנו עכשיו בשיעור הזה נבוא וננסה להגדיר איך, ממה מושפעת הבחירה של האדם, האם לחיות בדרך חיים כזו או בדרך חיים כזו, ובסופו של דבר היום נברר את שיטתו של הרב אשלג בנושא הבחירה, במאמר בספר מתן תורה, במאמר הבחירה, אנחנו נגיע לזה בסוף, גם אם אנחנו לא נקבל את הדברים בשלמותם, אבל יש שם עקרונות, גם אם לא נקבל, סליחה, לא נקבל את הדברים בצורה מוחלטת, הדברים שנאמרו אצל הרב אשלג, בנקודה הזאת של הבחירה, הם מאוד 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 אמיתיים, ואנחנו נראה איך זה קשור לחיים שלנו. אז בואו נתחיל, קודם כל לראות שיש לנו הרבה מאוד נושאים בפרשה, בפרשת ראה, שמראים לנו שאם האדם יחיה בצורה טובה או בצורה לא טובה, זה המון המון נגזרת של השפעות חיצוניות שבאו על האדם בצורה זו או אחרת, ובואו נראה מעט מהם. לא מניתי פה את כל הדברים שיש לנו בפרשת ראה, אבל הרבה מאוד דברים בפרשת ראה עוסקים בנקודה הזו. ישמר לך פן תעלה עולותיך בכל מקום אשר תראה, מקור 5, כי אם במקום אשר יבחר השם באחד שבטיך, שם תעלה עולותיך, ושם תעשה כל אשר אנוכי מצווקה. אומר החזקוני, למה התורה כל כך החמירה באיסור הבמות מי שנבנה בית המקדש? למה? כי על ידי הבמות, מה זה גרם לעם ישראל? אם אתה את הקורבנות יכול להקריב ליד הבית, מה זה יגרום? זה יגרום שאתה לא מגיע לבית המקדש. וכשאתה לא מגיע לבית המקדש, למה זה גורם? אתה מפספס יראת שמיים. אתה לא נפגש עם הקודש. אתה לא נותן לקודש להשפיע עליך. איך אנחנו יודעים? יש תוספות בבבא בתרא שמדבר על מעשר שני. למה מביא מעשר שני? מה עניינו של מעשר שני שצריך לאכול אותו בקדושה, שצריך לאכול אותו בירושלים, סליחה. שצריך לאכול אותו בירושלים. זה גם פרשה שלנו. עשר תעשר וכו'. אומר התוספות במקור מספר 7. לפי שהיה רואה קדושה גדולה, וכהנים עוסקים בעבודה, היה מכוון ליבו יותר ליראת שמיים, וללמוד תורה, כדי דרשינן בספרי, למען תלמד לעירה, גדול מעשר שני, שמביא לידי תלמוד, לפי שהיה עומד בירושלים, עד שיוכל מעשר שני שלו, והיה רואה שכולם עוסקים במלאכת שמיים, ובעבודה, ובעבודה היה גם מכוון ליראת שמיים ועוסק בתורה. עצם המפגש עם הקודש היה מעורר את ליבם של ישראל להבינו שבשמיים. היה מעורר את מביא המעשר ליראת שמיים. כנ"ל הדבר הזה ניתן לומר אותו על איסור הבמות.
במהות הפנימית, יש עוד הרבה סיבות למה נעשו הבמות, אבל אחת הסיבות שנעשו הבמות, אומר החזקוני, זה כדי לסלול את הדרך העולה לירושלים, לבית המקדש, כדי שאנחנו ניפגש עם הקודש יותר פעמים בשנה. אדם רוצה להקריב קורבן שלמים, רוצה להביא קורבן תודה, הוא לא מקריב אותו ליד הבית, זה טקס, זה אירוע, הוא צריך עכשיו לעלות לירושלים. וכשבן אדם בא ונפגש עם הקודש כמה וכמה פעמים בשנה, הדבר הזה מעורר השראה, הדבר הזה משפיע עליו ומחזק אותו בקרבה להשם. יש לנו דין נוסף שיש לנו, יצאנו מהפרשה, בהרבה מקומות, אחד מהאיסורים שנכתבו הכי הרבה פעמים בתורה, זה איסור אכילת דם. מופיע גם בפרשה שלנו ומופיע בעוד כמה וכמה מקומות בתורה, רק חזק, אין לנו הרבה איסורים שכתוב עליהם חזק, נכון? אבל על אדם כתוב רק חזק לבלתי יכול אדם, כי אדם הוא הנפש, ולא תאכל הנפש עם הבשר. לא תאכלנו, על הארץ תשפכנו כמיים. אומר הרמב"ן, מן הידוע עוד, כי הנאכל ישוב בגוף האוכל, והיו לבשר אחד, הכל מתחבר ביחד. ואם יאכל אדם נפש כל בשר, והוא יתחבר בדמו, והיו לאחדים בלב, תהיה עובי וגסות בנפש האדם. סליחה, והיו לאחדים, כן, ותשוב קרוב לטבע הנפש הבהמית אשר בנאכל. כי אדם לא יצטרך עיכול כשאר הנאכלים, שישתנו בעיכולם. כשאתה אוכל בשר בהמה, מה קורה לזה? אתה בא, אתה טוחן אותו טוב טוב בפה, כדי להקל על מי? להקל על הקיבה, נכון? שהיא לא תצטרך לעשות עבודה קשה בכל העיכול של המאכל, ואז הקיבה תשלח כל מיני מיצי קיבה, ומה יעשו המיצי קיבה? הם יפרקו את המאכל, ויעקלו אותו בצורה שונה לגמרי מאיך שהוא נכנס. אבל אומר הרמב"ן, מה קורה בדם שלא קורה בבשר? הדם לא נוגסים אותו, הוא נוזלי, הוא נכנס כמושהו והוא לא עובר תהליך עיכול. הוא אוטומטית מתחבר למערכת הדם של האדם. ואז מה קורה? בתוך האדם זורמים שני מיני דמים. מין אדם ומין בהמה, או מין חיה, והיו לאחד. והדבר הזה משפיע על האדם בצורה מאוד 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 קשה, על התכונות שלו, ועל המזג שלו, ועל הנטיות שלו, הכל רק בגלל מה? בגלל אדם שהוא אכל. לכן יש עזרה חמורה על להוציא את אדם לפני שאנחנו אוכלים את הבשר, כי אדם הוא הנפש. אדם הוא הנפש, וכשהנפש הבהמית מתמזגת עם הנפש האדמית, הדבר הזה מאוד מאוד משפיע על האדם. בנוסף, את אותו יסוד אנחנו מוצאים גם באיסור מאכלים בהמות, באיסור בעלי חיים טמאים, שאסור לאכול אותם. אומר הרמב"ן בטעם האיסור, גם פרשת שבוע שלנו, מקור תשע, הנה רצה להוסיף ביאור במאכלים האסורים, ולכך אמר לא תאכל כל תועבה, להגיד כי כל הנאסרים נתעבים לנפש הטהורה, ועניין כל תאוב, שנאה ומיוס, כי המאכלים האסורים גסים יולידו עובי ואטימות בנפש. גם אכילת מאכלות אסורים גורמים לאטימות בנפש של האדם, ונתמתם בם, הם גורמים, הם משפיעים על האדם לרעה. עד כדי כך שהרמ"א בסימן פ"א פוסק שחלב קוטית דינו כחלב ישראל. זה לא חלב גוי. חלב מאמא גויה זה כמו חלב ישראל מבחינה הלכתית. מותר לאכול אותו.
אם צריך מנקת, אפשר לקחת מנקת גויה. כל זה מעיקר הדין. אבל אומר הרמ"א, ומכל מקום, לא יניקו תינוק מן הקוטית, אם אפשר בישראלית. דחלב קוטית, מטמטם את הלב. וכן לא תאכל המנקת, אפילו ישראלית, דברים האסורים. תגיד, למה, מה קשור לתינוק? היא לא יכולה לאכול דברים אסורים, כי היא ישראלית. מה זה קשור לתינוק? תשובה, מה זה קשור לעובר? תשובה, גם אם יש סכנה, ומעיקר הדין זה מותר לה, שתחפש לה כשר. שלא תתיר לעצמה את הדבר הזה, אלא תתרח ותחפש לה דברים אחרים. וכן התינוק בעצמו. גם התינוק, לפעמים הוא קטן, אפשר לתת לו הכל. דוחפים, דוחפים לו. גם לתינוק בעצמו אל תיתן מאכלים אסורים. למה? כי כל זה מזיק לו בזקנותו. זה לא בבא כותב את הדברים האלה. זה הרי מה כותב? איך התינוק עכשיו מזה שהוא אכל, דבר שיש בו חשש של איסורים, שיש בו איסורים, עכשיו הוא יהפוך להיות, בזקנותו הוא יהיה, זה השפעה. השפעה של האדם. השפעה על האדם. בואו תראו דבר נפלא. מקור 11. ישמר לך פן תינקש אחריהם, אחרי ישמדם מפניך. ופן תדרוש לאלוהם למור, איך יעבדו הגויים האלה את אלוהם, ועשה כן גם אני. אומר רש"י, מה זה פן תינקש אחריהם? פן תטרף אחריהם להיות כרוך אחר מעשיהם. שואל הרב שטיינמן ואיילת השחר, ריבון כל העולמים, מה מדובר פה? מדובר פה שאחרי שמה קרה לגויים, אחרי שהגויים נשמדו מפנינו, מה אנחנו באים ואומרים? אחרי שהשמדנו אותם, מה אנחנו אומרים? איך יעבדו הגויים האלה את אלוהים? אתה לא ראית מה האלוהים שלהם שווה? לא ראית שהם הפסידו? לא ראית שזה עץ ואבן, גורנישט מתגורנישט, לא שווה האלוהים שלהם? אז עכשיו אתה בא ונהיה כרוך אחריהם? שאלה גדולה של הרב שטיינמן. תראו את התשובה הנפלאה. ולכאורה, לאחר שיראו את האקום נשמדים מפניהם, למה צריכים להזהירם על כך? וצריך לומר, ומכל מקום נשאר השפעה רעה. גם כשאתה רואה דבר בצורה שלילית, ואתה לא מסכים לו, אתה מושפע ממנו לרעה. תראו בדעת חוכמה ומוסר, רבי רוחה, מקור 13, והנה גם בדורותינו אנו, נראה שעיקר המשחית והמאחר את הכלל ישראל, אינו אלא היצר הרע זה שמבחוץ, זה שאנחנו מושפעים ממנו מבחוץ. כשנביט על המצב הכלל, הלא נורא והיום, מאין באו להכלל ישראל התורות השונות למיניהם של מפלגות הצעירים אם לא מהיצר הרע שמבחוץ? הרי מבהיל מאוד. מאין זה בא להכלל ישראל דברים כגון משחק הפוטבול או הכוח? אני לא יודע מה זה הכוח, מה זה משחק הכוח? בוקסים? איגרוף? היאבקות? איזה שייכות לזה עם עם ישראל? ואיך נהייתה כזאת בישראל? שיעשו קבלת פנים להכוח והסקוויטן, מה זה סקוויטן? עד כאן, סקוויטן. בישלמה אצל הגויים אין זה חידוש, וכשנסתכל בהיסטוריה שלהם, אצלם כמעט שלא נשתנה אלא הצורה, כי הלא היה זה אצלם מקודם, כמו משחק האצטדיון ומשחק השברים וכדומה. אבל מאין זה לכלל ישראל? אין זה כי אם והתערבו בגויים וילמדו ממעשיהם. הדברים האלה אנחנו רואים אותם היום הרבה. האדם מאוד מאוד מושפע מתרבות המערב. תרבות המערב קובעת לנו קוד לבוש. תרבות המערב קובעת לנו סגנון של מוזיקה. אתה יכול לראות כל מיני יוצרים דתיים, שומרי תורה ומצוות, שבוחרים לעצמם מוזיקה שכל כולה יונקת מאיפה? מתרבות המערב. ומה טענתם?
כדי להיכנס ללבבות של הציבור שאינו שומר תורה ומצוות, אתה חייב לנהוג בדרך ובשיטה שלהם. הדבר הזה משחית, משחית, אין בו לא תורה, לא יהדות, ולא מקרב ליבותיהם של ישראל לאביהם שבשמיים, אלא עושה את ההפך הגמור. אין שום מקום לדברים האלה. קוד לבוש שדיברנו, אתה יכול לראות אין אצל נשים ואין אצל גברים כל מיני קודי לבוש שלא שערו מבותיכם. לא, ומאיפה הכל מגיע? הכל מגיע מההשפעה של תרבות המערב שמחלחלת לתוך אומתנו הקדושה. נמשיך הלאה, עולם הבילויים שלנו. עולם הבילויים, איפה אתה מבלה? עולם של מסעדות, עולם, איפה ראינו את הדבר הזה שאדם כל היום נמצא בבילויים? אני לא נגד מסעדה, אבל כשזה הופך להיות אורח חיים שלם סביב הדבר הזה, אני לא מדבר קולנוע, כל מיני מקומות מפוקפקים, שבכלל שייכים לתרבות אחרת. יש לנו היום, אתה יכול לראות, כל מיני תספורות, תספורות. יש היום תספורת המדרגה הזו, תספורת המדרגה. אני עברתי שיעור הלכתי, האם זה לא תקיף? מה הגדר שלא תקיף? מצד לא תקיף פתרנו את הבעיה. אבל מה זה המנהג הזה להוריד את השיער בצדדים ולהשאיר את הפטריה המכוערת הזאת מלמעלה? מה זה, מאיפה זה מגיע? זאת הדוגמה שנותן הרמב״ם לחוקות הגויים. זה תספורת של גויים, התספורת הזו. זה לא תספורת של יהודי. ככה לא נראה יהודי. ולהבדיל, תמיד מה הייתה התספורת של היהודי? התספורת של היהודי הייתה מגלחים את הראש מלמעלה ומשאירים בצדדים. זה היה המראה היהודי. בדיוק הפוך מן הגויים. לעשות הפוך. לכן השאירו פה, הרי לא צריך להשאיר פה כל כך הרבה. אבל למה זה היה הסימונים? כי זה בדיוק לעשות הפוך מה שהגויים השאיר, מה שהגויים עשו. אבל הנה מגיע דור חדש, שמה עושה? מגדל פה את כל השיער, עד אני לא יודע עד איפה, נראה כמו, נראה לא עלינו עם הפאות האלה. מישהו אמר שהפאות ככה צריכות להיראות? שאתם הגוזמבות האלה, שזה נראה בכלל, אני לא יודע מאיפה יצא, המנהג הזה. מאיפה המנהגים האלה? ואז מה עושים עם כל הגוזמבות האלה? כבר דיברתי על זה, אני חושב פה. תופסים את הכל, ועושים קוקו. ראיתם את הקוקו הזה? שמגיע מהפאות? יש המון שיער. אז אפשר לתפוס ולעשות קוקו. וכשמישהו פוגש אותך, הוא לא יודע, קוקו שמוקו, הוא לא יודע, זה מגיע מהפאות, מגיע מאחורה, מקדימה, מגיע מהבטן, מאחורה, מהגב, הוא לא יודע מאיפה המקבץ שערות הזה מגיע. קוקו, נהיה קוקו מהפאות האלה. בלי קשר צריך מראה מסודר. יהודי צריך מראה מסודר. בכלל כל התרבות הזאת, גם שמסלסלים בשערם, במשך שעות, אנשים כל היום מסלסלים בשער, תירגעו. תירגעו, פאות זה דבר טוב, דבר נחמד, אבל לא צריך עכשיו להשקיע בו את כל חיינו בתוך הסיפור הזה. צריך להבין מה משמעותם של הפאות. הפאות באות להבדיל אותנו מן הגויים. אבל מכאן ועד להיראות כמו איזה אחד שיצא מאיזה מערה שלא הסתפר במשך שנים, איפה מצאנו דבר כזה בתורה? ובסוף, כשזה מגיע לקוקו, שוב הגענו לתרבות המערב. שוב אנחנו מגיעים לאותו מקום. כמובן הוא כמובן שהדבר הזה ודאי וודאי שנוגע בנשים שיש להם חובת תספור, חובת כיסוי הראש, חובת כל הדברים האלה. אז כל הדברים, כל המודות האלה, אז שייך בין אין לנשים אופנה, אין לנשים ואין לגברים. דיברתי על הגברים כי בדרך כלל אנחנו הולכים את האופנה רק לנשים. אבל האופנה הזאת, אומרים נזמים, כל הנזמים וכל זה, כל מיני תופעות מוזרות ששמעתי עליהם
איזה הורים התקשרו אליי שהבת רוצה, סליחה שאני זה, רוצה לעשות עגיל בטבור, במחוזותינו, היא מכסה את זה, היא לא מגלה. מאיפה זה מגיע השטויות האלה? מאיפה זה מגיע? איפה ראית את הדבר הזה? איפה ראית את הדבר הזה שאת רוצה את זה אצלך? איפה ראינו את זה? ראינו את זה אצל כל מיני אנשים אחרים, מתרבויות זרות, ואנחנו באים ומעתיקים את זה אלינו. וכדי לתאר את השרץ, אנחנו באים וכביכול אומרים זה מחוסה. לא ירחק היום, והמחוסה הזה יהפוך להיות גלוי. וגם הוא וגם הוא חוסה, זה לא משנה. צניעות זה לא עניין בפני אנשים אחרים. צניעות זה עניין של האדם עם עצמו. של האדם עם עצמו הצניעות. חזל באים ומלמדים אותנו איך להתנהג בצניעות, בבית הכיסא מלמדים אותנו איך להתנהג בצניעות. כמה מותר לאדם לגלות את עצמו? למה מי נמצא שם? שאי אפשר להוריד את כל הבגדים. מי נמצא שם? מי נמצא שם? שכינה נמצאת שם. אתה נמצא שם. צניעות זה לא מול אנשים אחרים, צניעות זה מול עצמך. צניעות זה מול בורא עולם. אז מאיפה מגיעים כל הדברים האלה? כל הדברים האלה הם שורש פורה ראש ולענה של השפעות מתרבויות זרות. נמשיך הלאה בפרשה. כי יש שיתך אחיך בן אמך, או בנך, או ביתך, או אשת חקיך, או רעך אשר כנפשך בסתר, למור, נלך ונעבדה אלוהים אחרים אשר לא ידעת, אתה ואבותיך. למה בן אמך ולא בן אביך? למה בן אמך ולא בן אביך? הרי גם אחים מאבא יכולים להסית. אומר הדעת זקנים, למה בן אמך שהוא חביב? ההשפעה שלו יותר גדולה על האח שלו. האח מהאימא משפיע יותר מאח מאבא. למה? כי שניכם יצאתם מבטן אחד. אבל בני האב אינם חביבים כל כך זה על זה. כי לא יצאו מאותה בטן. ועוד, שדרכן לסנוע את זה, את זה מפני הירושה. מה זה היה עכשיו? מה זה היה הגניחות האלה? זה דעת זקנים, זה בעלי התוספות. אתם יודעים, לא רבים על הירושה, אתם יודעים כמה מריבות מטופשות? יש על ירושות? יש לכם מושג כמה מריבות אנשים מאבדים את כל עולמם בשביל הירושה הזו? שיגעון. הכל מה צריך? אהבה ואחווה ושלום בין האחים. זה מה צריך. הכסף הורס את הכל. הכל הוא הורס. אז הנקודה הזאת, יסידך בן אביך, למה בן אביך? למה בן אמך? למה? כי הוא משפיע עליך יותר מאשר בן אביך. כי הרוג תארגנו, ידך תהיה בו בראשונה לעמיתו, ויד כל העם באחרונה. רש"י מפרש יד כל העם באחרונה, כשמי שהוסט לא עושה את העבודה, אז כל אחד מעם ישראל יכול לעשות את העבודה. למה חז"ל באו וכל כך, למה התורה באה ודורשת מאותו בן אדם שהוסט להיות זה שסוקל את המסית? למה? כדי לעקור את השורש פורה ראש ולענה הזה בליבו, כדי לעקור את ההשפעה הרעה. וכשאתה תעשה פעולה נגד אותו בן אדם שהשפיע עליך, כך אתה מצליח לעקור את הדבר הזה מקרבך. יש לנו עיר הנידחת בפרשה, המון המון דברים, אבל אני רוצה עכשיו להיכנס, לגעת בנקודות של הרב אשלג בנושא הבחירה, שהנקודה הזאת היא מאוד מאוד חשובה לחיים שלנו, והוא אומר כלל, מה ההבדל בין האדם לבין הבהמה? כל הדברים שאני אומר, ממקור 17 עד מקור 23, כתובים פה, אני נזכר שהדברים מאוד ארוכים, אני אנסה לומר את הדברים בעל פה. אבל מי שיוכל לעיין אחרי זה לקרוא את הדברים, אני ממליץ בחום. בכלל מאמר על חירות בספר מתן תורה של הרב אשלג, הוא מאמר חשוב כשלעצמו, וצריך לראות אותו בפנים. הלאה. אז קודם כל הנקודה הראשונה שאומר, מה ההבדל בין האדם לבין הבהמה? עין, אבל האדם הוא יצור בהמי יותר משוכלל. למה? הוא אומר, האדם יש לו יכולת הסתכלות ליותר למרחוק.
הוא יודע יותר לחלקל את צעדיו, הוא מוכן לסבול מחובים בזמן הקרוב, כדי שיהיה לו טוב בזמן היותר רחוק. מה שבהמה לא מסוגלת לעשות. בהמה חיה את הרגע. היא חיה את הרגע, היא לא מחלקלת את צעדיה למרחקים. היא לא יכולה עכשיו לפרוס תוכנית כלכלית, שתאפשר לה אחרי זה לשבת במרכאות על זרי הדפנה וליהנות מכל, היא לא יכולה להשקיע במניות, היא לא יכולה ליצור עולם, עולם שלם. האדם, יש לו את היכולת הזו. אז מה ההבדל בין האדם לבין הבהמה? אומר פה הרב אשלג במקור מספר 17, אבל באמת אין כאן יותר מחשבון מסחרי. כלומר שמעריכים את התענוג או את התועלת העתידים לבוא, שיש בהם העדפה ויתרון על הצער שהם הסובלים מהמחובים שהסכימו לקבל עליהם עכשיו. זה ההבדל בפשטות. עכשיו, עוד מעט נגיע לעולם הבחירה, ודאי שזה לא נעצר בזה. ובא הרב אשלג ומביא עיקרון חשוב. אדם מאוד מאוד משועבד למוסכמות חברתיות. בדרך כלל אדם שגדל בחברה מסוימת, תהיה משועבד לאותם נורמות חברתיות, לאותם השכלות שיש באותה חברה. ככל שהחברה תהיה סגורה יותר, אז כך הוא יהיה יותר קלו בדעות מסוימות. ככל שהחברה תהיה פתוחה יותר, זה לא אומר שיש הוא יותר בעל בחירה. פשוט החברה שלו מאפשרת מרחב יותר גדול של אפשרויות. אבל זה לא שיש הבדל ביניהם. הוא פשוט חי בחברה מאוד סגורה, ולכן החשיבה שלו היא מאוד מצומצמת לאותה חברה. הוא חי בחברה שמאוד מאפשרת פתיחות, ולכן הנורמות החברתיות שלו הן יותר, נקרא לזה מכילות, יותר מכילות דברים. אני כרגע לא מדבר אם זה בגנאי או בשבח, כרגע אומר עובדה, אדם משועבד למוסכמות החברה שבה הוא חי. ונוקט הרב אשלג ארבע יסודות שבהם האדם הוא בעצם נטול בחירה. נקודה אחת, זה אדם נולד להורים מסוימים. ההורים האלה מעבירים לו נטיות, נכון? מעבירים לו תכונות. הרבה פעמים אדם שגדל בתוך בית, בבית מסוים עם הורים כאלה וכאלה, אנחנו נראה את אותו דבר העתק הדבק אצל הילד. למה? כי זה מה שהוא ספג במהלך השנים, כי זה מה שעבר בגנים, הרבה הרבה סיבות. לפעמים אפשר לראות תופעה הפוכה, שהילד מתנהג הפוך מההורים. גם זה נטול בחירה. את הילד לא באמת בחר להתנהג הפוך, כי זאת הדרך הנכונה, אלא כי הוא לא רצה להיות כמו ההורים שלו. בסדר? אז הוא לא רצה להיות, הנטייה שלו זה להיות אנטי, אז כל דבר הוא צריך לעשות אנטי, זה לא בגלל שהוא בחר לעשות הפוך, אלא הנטייה שלו זה להיות אנטי. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, אדם מושפע, כפי שראינו, אדם מאוד מושפע מהחברה שבה הוא חי, אדם מודד דבר בעל ערך או דבר שאינו בעל ערך בהתאם למה? בהתאם למה שמקובל בחברה. איך הדבר נמדד באותה חברה? האם הדבר הזה הוא חיובי או הדבר הזה הוא שלילי? לפי הנורמות האלה אדם בונה לו חיים שלמים, אבל לא בגלל שהוא חושב שזה נכון, אלא בגלל שזה מה שמקובל בחברה. ככל שאדם יגדל בחברה, למשל, אם יש חברה, אתה מגיע לקהילה, ששם בית כנסת, אפשר לדבר בבית כנסת. מדברים בבית כנסת. יהיה לך הרבה פעמים, זה מדבק. זה השפעה שלילית. אתה נמצא בחברה שמגיעים לתפילה בהשתבח. הבית כנסת בהתחלה יש בודדים, והשתבח הכל מתמלא. מאוד יהיה קשה לך להיות חריג ולהגיע בזמן.
זה יהיה לך, אני לא אומר שאין, אמרתי בסוף, צריך לקחת את הדברים ולהכניס אותם לפרופורציות. אבל באופן עקרוני, תראו מה שזה, זה מה שקורה. תיקחו חברה שכולם מגיעים בזמן לתפילה, או חברה שכולם אומרים קורבנות, קחו בכנסת ספרדי וכנסת אשכנזי. בכנסת ספרדי הרבה יותר מקובל שאומרים קורבנות. זה חלק מסדר, חלק מסדר התפילה שאומרים בציבור, נכון? אבל בהרבה בתי כנסת, בטח במנחה, בטח בזה, אנשים זה חלק מנוסח התפילה. בבתי כנסת אשכנזים זה פחות מצוי, אתם פחות תראו את זה. אין כמעט קורבנות, בטח במנחה. אין קורבנות בשלב הזה. למה? כי זה הנורמה החברתית שיצרנו. נכון, לא נכון, למה לא להגיד קורבנות? חלק מסדר התפילה. למה לא לומר? כי לא התקבל. יש לי בחירה אם לומר קורבנות במנחה או לא? בפנים, פנים, פנימיות, התשובה היא כן. בפועל, גם כשאתה יודע שזה מה שנכון לעשות, הרבה פעמים אתה לא תעשה כי זה לא מה שמקובל. הנה דוגמה לזה, שאדם הוא לא בחירי. הוא יודע שזה לא נכון, הוא יודע שנכון לומר, אבל הוא לא עושה את זה כי זאת החברה שבה הוא גדל. הרב אשטג לא בא לומר שאדם לא יכול לעשות אחרת. מה שהוא בא לומר, שבדרך כלל זה מה שיקרה. האדם יהיה מאוד משועבד לנורמות החברתיות שבהם, שסביבם הוא גדל. הסיבה הרביעית זה, הסיבה השלישית, סליחה, אקסיומות. האדם מפתח אקסיומות או תובנות על החיים, בהתאם למה? בהתאם למקום שבו הוא גדל. בהתאם למקום שבו הוא גדל. הנחות היסוד שלו על בחיים, זה בהתאם למה שהוא רואה ונפגש. זה הנחות יסוד לגבי סכנות, או לא סכנות. קחו למשל גב ההר. גב ההר, רף הסכנה שלהם, הוא הרבה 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 יותר, מה שמוגדר אצלם כסכנה, בעיר מוגדר כסכנה הרבה לפני. אם תיקח מישהו מבין העיר והוא אומר לאבא שלו, אבא, אני הולך לאיזה גבעה ליומיים. האבא יסתכל עליו ויגיד, תגיד, אתה מתאבד? מה, אתה מתאבד שי? אבל פה בגב ההר, הולך לחווה ליומיים, לא יודע אם שקוייך, אבל אנחנו לא נמצאים באטמוספירה של סכנה עכשיו. נכון? אנחנו לא נמצאים. הרבה מהדברים שאני מדבר עכשיו, דרך אגב, אני כבר אמרתי את זה כמה וכמה פעמים, החוות עושים עבודת קודש ביחס לארץ ישראל, לצערי, מפילים חללים ברוחניות. מפילים חללים כפשוטו, ואנחנו צריכים, אנחנו, כתושבי גב ההר, שהרבה הרבה מהחוות מוחזקים על ידינו, אנחנו צריכים לתת על הדבר הזה דין וחשבון, האם אנחנו השכלנו בצורה נכונה לבוא ולפתור את כל הבעיה הזו של הנוער בחוות. הנוער בחוות נחמד מאוד מה שהוא עושה, זה טוב מאוד, אני לא יודע אם המחיר הרוחני שמשלמים הנערים האלה, שווים את ארץ ישראל נקנית באיסורים ביוד ולא באלף. זה לא נקנית באיסורים באלף. וכשאתה מגדל דור שלם שלא יודע מה זה תפילה, שלא יודע מה זה שמירת, שלא יודע מה זה שמירת, מה הגדרה של טלטול, לא יודע מה זה צומות, ותופעות ששמעתי, אנשים הולכים לראות צון בתשעה באב כדי לא לצום. הולכים, אל תצחקו, זה עצוב מאוד. תופעות מאוד מגונות שצצות מהחברה שלנו. צריך לתת על זה את הדעת, על כל הדברים האלה. ואני מרגיש שלא נותנים בכלל את הדעת. הפקרות הרבה פעמים, היה צריך שלא עלינו, ירצח רועה צעיר, כדי להבזר היום את כל הרועים, בכל מיני מכשורים שיוכלו להזיק עזרה ברגע. שהיום יש מכשירים מאוד מיוחדים שהביאו בעקבות הרצח של בנימין, שם יקום דמו. מאיפה הגיעה המחשבה הראשונה? לשלוח ילד בן 13? לראות את הצון בשום מקום, בלי שום אמצעי להגן על עצמו? ודאי, שלא לדבר על הנערות.
שמפתחות בכלל איזה מודל חברתי של גבר, נערה בצורת גבר, שמתחספסות עם כל העדינות הטבעית של האישה, שלא לדבר על הקודל לבוש, חוסר צניעות, שלא לדבר על חוות שאינם שמורות, שב-90% זה אחרוב החוות האלה, אינם שמורות מבחינה רוחנית, שלפעמים אפשר לראות ערבוב של בנים ובנות ביחד. אני אומר לכם, כי אנחנו צריכים לתת על זה את הדעת, על הנקודה הזו. הדבר הזה גובל בסכנת נפשות, והשפעה היא עצומה במקומות האלה. עד כדי כך זה כמעט נוטל את הבחירה של האדם להתנהג אחרת. כמעט מנטרל אותו לגמרי ולהתנהג אחרת. כמעט בלתי אפשרי. זה מה שאומר פה הרב אשלג. אז כל האקסיומות וכל ההנחות יסוד שלך בחיים הם בהתאם לחברה שבה אתה גר. אתה לא באמת חושב חשיבה עצמאית. חשיבה שלך. אתה מאוד מושפע. אדם שניזון כל הזמן מהתקשורת. הוא ניזון כל הזמן מהתקשורת. בסופו של דבר הוא יפתח לעצמו דפוס חשיבה של הערוץ שאותו הוא שומע. הוא כל הזמן, מה אתה עושה בדרך? מה אתה כל היום שומע את הבלבולי מוח שלהם? כל החדשות, כל היום שומע, כל שעה אתה צריך לשמוע מחדש, ואז שוב פעם שמים לך עכשיו כתבות שלמות על בעד הזה ונגד הזה, ופה אם אתה בעד עסקה או נגד עסקה, זה תלוי איזה תקשורת אתה צורך. הכל תלוי בסוג התקשורת שאתה צורך, זה לא חשיבה עצמאית שלך. רוב האנשים ניזונים מהדבר הזה. אז איפה נקודת הבחירה של האדם? סליחה, נקודה רביעית שאומר הרב אשלג, לרדות החיים. האדם לא מצליח לקום לתפילה, לא קם לתפילה, לא קם לתפילה, לא קם לתפילה. גדל. פתאום מקבל עכשיו משרה, התחתן, צריך לפרנס משפחה. קם לעבודה או לא? קם לתפילה או לא קם לתפילה? קם לתפילה? לא, קם, הוא מצליח לקום, למה הוא חייב לקום מוקדם? אין יותר לקום ב-10. נגמר הסיפור הזה, אין יותר ב-10. צריך 8:00 להיות בעבודה. אז הוא קם מוקדם. מה קרה פתאום? אני באמת לא רוצה לקום מוקדם, אבל מה לעשות? החיים מכריחים אותי. זאת אומרת, אתה לא בעל בחירה בנקודה הזו. המציאות החיים, תרדות החיים, מכריחות אותך להתנהג אחרת ממה שהיית רוצה. אז איפה נקודת הבחירה של האדם? שואל הרב אשלג. והוא עונה תשובה מבילה. האדם יכול לבחור באיזה חברה לגדול. האדם יכול לבחור באיזה מקום לעבוד. שם מתחילה ונגמרת כל נקודת הבחירה של האדם. כי ברגע שאתה תבחר חברה מסוימת, אתה צריך לדעת שכל שאר הדברים הם כבר כמעט לא בחירים אצלך. אתה תהיה מאוד מושפע ממה שהחברה מכתיבה. אני לא מדבר על זה כדבר שלילי. זאת המציאות. אתם יכולים להגיד זה לא מוחלט. נכון, זה לא מוחלט. אבל באופן עקרוני אנחנו רואים שרוב האנשים מתנהלים בצורה כזו. וזה נותן לנו איפה נקודת הבחירה של האדם. האם זה חידוש של הרב אשלג? הבאנו כבר כמה וכמה פעמים את הרמב״ם בהלכות דעות. דרך בריאתו של אדם להיות נמשך בדעותיו ובמעשיו אחריו וחבריו, ונוהג כמנהג אנשי מדינתו. לפיכך צריך אדם להתחבר לצדיקים ולישב אצל החכמים תמיד כדי שילמוד ממעשיהם, והתרחק מן הרשעים ההולכים בחושך כדי שלא ילמוד ממעשיהם. הוא ששלמה אומר, הולך ואת חכמים יחכם ורואה כסילים ירוע וכולי. וכן אם היה במדינה שמנהגותיה רעים ואין אנשי הולכים בדרך ישרה, ילך למקום שאנשי הצדיקים ונוהגים בדרך טובים. ואם היו כל המדינות שהוא יודם ושומע שמועתן נוהגים בדרך לא טובה כמו זמננו, או שאינו יכול ללכת למדינה שמנהגותיה טובים מפני הגייסות או מפני החולי, ישב לבדו יחידי, כי עניין שנאמר ישב בדד ועידום.
ואם היו רעים וחטאים שאין מניחים אותו לישב במדינה, אלא אם כן יתערב עמהם ונוהג במנהגם הרע, יצא למערות ולחוכים ולמדברות, ואל יניג עצמו בדרך חטאים, כעניין שנאמר, מי יתנני במדבר מלון אורחים. מה? זה הגבעות, כן. זה גם ללכת למקום כדי לא לקבל מרות מאף אחד, זה דבר מאוד מסוכן. כשיש אחראי, סליחה שאני מתמקד בזה, אני פשוט חושב שצריך לתת על זה הרבה את הדעת, אבל כשיש בעל חווה בן 19, שהוא בא ומנהיג את המקום על פי ראות עיניו, מה מצפים שיצא מהנערים שנמצאים תחתיו? מה זה הפישר הזה בן 19? איזה חוכמת חיים יש לו? מה הוא מבין בין טוב לרע? והוא קובע את הנורמות. הוא מחליט מה יהיה ומה לא יהיה. והוא קובע את הדפוס חשיבה. איך הגענו עד הלום? שילדים בני 19 מחנכים נערים בני 16. איך הגענו לשטות הזו? והכל בהצטלה של מה? של כיבוש הארץ. ואני לא מזלזל. הם באמת בנקודה הזאת עושים עבודת קודש. תמאני עם המחיר שאנחנו משלמים, שווה את זה. ואני לא אומר להפסיק את הדבר הזה, אני רק אומר צריך לקחת את הדעת, ולחשוב מה אנחנו עושים עם הדברים האלה. אין לנו היום, אז זה נכון, זה אנשים שלא מקבלים מרות, זה אנשים שלא רוצים לקבל הדרכות, לא רוצים לקבל הנחיות מרבנים, אין להם כמעט רבנים משלהם. אין. יש אחד שמשתדל. אחד שמשתדל, לא רוצים לקבל מרות, אז מה זה הדבר הזה? אז אם אנחנו צריכים לשלם את המחיר? שאלה גדולה. שאלה גדולה. האם אנחנו, הרבנים, עשינו מספיק כדי שלא יהיו שם קלקולים? התשובה היא פשוט היא שלא. האם צריך לעשות יותר? התשובה היא כן. האם יפתחו לנו את הדלת? אני לא יודע. האם צריך לנסות? ודאי. כן, קריינה דיגרד, אתה צודק. אומר עוד, המשנה באבות, ניתאי ארבלי אומר, הרחק משכן רע ואל תתחבר לרשע, ואל תתייאש מן הפורענות. אומר, ואל תתחבר לרשע, שכך אמרו חכמים. כל המדבק לרשעים, אף על פי שאינו עושה כמעשיהם, נוטל שכר, כיוצא בהם. למה הדבר דומה? לנכנס לביתו של בורסקי, אף על פי שלא לקח ממנו כלום, מכל מקום ריח רע קלט להוציא עמו. שאף אחד לא יחשוב שהוא לא מושפע, ושהוא יכול לעמוד בפרץ, שאתה גדל בסגנון מסוים, זה מחלחל אליך. הדבר הזה משפיע. יש לנו הרבה הרבה דברים שאנחנו צריכים לתת את הדעת עליהם. הרבה מאוד דברים. אני דיברתי פה הרבה על עולם הגברים, בעולם הנשים, זה מאוד מאוד, כל נושא הצניעות, כל נושא התרבות, מאוד מאוד, הולכים לקניון, הולכים לבלות בקניון. איפה מצאנו את התרבות הזו? שנערים ונערות, שומרי תורה ומצוות, שצריכים לגדול בקדושה, לא אמרתי, אתה צריך ללכת לקניון לאיזה חנות, לך לקניון, גם אני השבוע הייתי בקניון, הייתי צריך להגיע לקבל איזה זיכוי. מה לעשות שברעננה, הייתי ברעננה, היה בקניון בשילה, היה שילב בקניון, זהו. אז נכנסתי לקניון, לא אומר לא להיכנס. אבל בתור בילוי, מה לנו ולתרבות הזו? מה לנו ולדבר הזה? ואלה בבעלה. הורים שולחים את ילדיהם, הכל בסדר, סו לאריאל, טיילו, איזה, אין לנו כבר אמירה. אנחנו כציבור, אמרתי קודם שיש קבוצות, יש חברות מאוד סגורות. הציבור הדתי-לאומי הוא מתמודד עם פתיחות מאוד גדולה. ואז גם כשאתה מקים יישוב סגור, עצם הממשק עם הפתיחות היא מסוכנת. כי אז הסגירות הופכת להיות המלכודת. הדבר הזה דורש המון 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 חשיבה. מה שאני בא, במקום להשאיר את הדברים במקרו, וזה, לכל בן אדם ישאל את עצמו. האם אני חי בחברה נכונה? האם אני מסתובב במקומות נכונים? האם אני מאפשר לילדים שלי להיות במקומות שטובים להם או לא טובים להם? כי בסופו של דבר הכל מתחיל ונגמר בחברה שבה הבן אדם גדל. על פי זה הוא בונה לעצמו
את הנורמות החברתיות, את המושכלות שיש לו. כל הדברים באים ויונקים מהדבר הזה. בעזרת השם, שנזכה לבחור חברה טובה, ולחשוב בדרך ישרה וצלולה, ותמיד לבחור בטוב. שבת שלום.